שלום ברוך לבן. אז אני אדבר טיפה על הבית דין של מצפה יריחו, שבאמת מאה שנה שעברה היינו שם, התחלנו להחתים את המטענים בשתה בוררות, ששנים השנים לא החתמנו שתה בוררות. אני סברתי ששתה בוררות זה פגיעה בפקודו מהבית דין, שזה כאילו להזכיר ברבים שאנחנו לא, שאנשים לא יקמו את הפסק דין, לכן אנחנו צריכים להזדקק לערכאות וכו', גם לעניין השתה בוררות. סליחה, אבל אנחנו התחלנו להחתים את הצדדים בשתה בוררות, בגלל שבהסכם עם עורכי דין התחייבנו לעשות שתה בוררות, ולכן אנחנו מחתימים על שתה בוררות. ונראה לי שהיה לכל הפחות בתיק אחד, שזה מאוד מאוד עזר לנו, אמנם אז בתיק שלא במצפה יריחו, אלא ביישוב אחר שאנחנו ישבנו עם רב משה מאיר, שזה טוב מאוד שיש שתה בוררות, שאפשר לחייב את הצדדים במצפה יריחו, אף על פי שאנחנו כבר המון המון שנים דנים, אף פעם לא היה מישהו שלא קיים את הדין, את הפסק, אפילו בלי שתה בוררות, אבל אנחנו מחתימים על שתה בוררות, ככה התחייבנו. גם מה שלחשי שהתחלנו במצפה יריחו זה יש לנו מזכיר, יש לנו מזכיר, שנים על שנים במצפה יריחו לא היה לנו מזכיר, אלא כן, מהרב, היו מתקשרים לרב, הרב היה מסדר את העניינים, אבל מאז שהתחייבנו בהסכם עורכי הדין שלנו מזכיר, עכשיו יש לנו מזכיר, מזכיר זה משכורת, צריך לשלם לו כסף, מספק את העניינים, אבל יש לנו מזכיר, ברוך השם, והוא מתפקד היטב בעניין הזה. במצפה יריחו יש לנו באמת, אני חושב שהציבור והמזכירות של היישוב פונים אלינו די הרבה. זאת אומרת, אין ויכוח במצפה יריחו שלא בא אלינו, שהצלחנו לייצר איזשהו אמון עם הציבור. ברוך השם, אצלנו פונים אלינו. מתחילת השנה היה לנו, אני חושב, 10 תיקים אולי. לא נשמע הרבה, אבל בשביל יישוב זה די הרבה. יכול להיות מחלוקת בין שכנים על מאות שקלים או משהו, אבל אני לא יודע אם זה דווקא ביישוב, אבל לפעמים הדברים האלו יש מתחים מאוד מאוד גבוהים, יש צעקות וכו'. יש לכם, יש לכם מקום שאפשר לפנות, לצעוק, אנחנו נותנים להם לצעוק וכו'. זה קצת מוריד קצת את המתחים, וברוך השם מצליחים כמה שאפשר לפסוק את הדינים או פשרה וכו'. אנחנו החלטנו לפה תוך השוב אמ
יש לנו הוצאות, יש לנו צרכים, אבל מהיישוב אנחנו לא לוקחים שום כסף, לא מחשב ולא טלפון נייד בשביל המזכיר, אלא שאוהב אנחנו המזכירות פונה אלינו הרבה לסכסוכים, אז אנחנו לא הולכים שום דבר מהיישוב. המשכורת של המזכיר באה מה... עמותה. יש לנו עמותה... איגוד בתי דין, יש לנו עמותה, שעמותה שבינתיים רק מנהל את הבית דין של בית של מצווה חומש, ושמבחינת משרד המשפטים הם נותנים כסף רק לעמותה שהיא פעלה כבר 4 שנים בניהול בתי דין. אז אנחנו רק התחלנו, אנחנו... ולכן העמותה של האיגוד לא יכול לפנות למשרד המשפטים לקבל את התקציבים, ולכן אנחנו נזקקים להסתמך על עיניו ועל מקומות אחרים כדי לקבל את הכספים שמגיעים לנו. ולכן, אבל בעזרת השם אנחנו מקווים שכל שנה שנתיים יהיה לנו עצמאות, והעמותה שלנו יכול כבר לספק את הצרכים של האיגוד בתי דין. בינתיים הוא מנהל רק את הבית דין של מצפה רחוב, ואנחנו פה פונים לכל הבתי דין, אם יש לכם צרכים אפשר לפנות לעמותה, יש לנו כסף, מה? בית דין של מלא אדומים, כבר השתמשנו במזכיר. זה המזכיר, אבל מהעמותה יש לנו כסף. יש בעמותה כסף, ואם יש צרכים מסוימים אפשר לפנות לבית דין, אמין, לעמותה, לקבל כספים בעוד מעט, כן, בפרסום וכו' וכו'. ואני מעלה פה עוד איזה רעיון שאני חושב שהאגרות שמשלמים לכל בית דין, כן, במתן של כיסא, שהכספים האלו אמורים בעיקרון לעבור מהאיגוד, לקבל קבלה וכל מה שכרגע אנחנו עובדים בשחור. על פי חוק כל בית דין שמקבל אגרה משהו, הוא אמור לקבל קבלה, ניתן קבלה על כך. ולכן אני חושב שאנחנו צריכים בתור איגוד לעבוד בכיוון הזה שכל בית דין מקבל אגרה, צריך להעביר את זה לעמותה של איגוד בתי דין, ואנחנו ניתן קבלות, ואנחנו ניתן את הצרכים של הבית דין, אנחנו נעשה מאמץ למלא את הצרכים של כל בית דין. אומנם זה מאוד מאוד מסבך, מה שרגע שאתה צריך קבלה, אבל זה מצד היושב וכולי, אנחנו בתור איגוד בתי דין צריכים לעבוד לפי החוק. זה נראה דבר בסיסי, אומנם כאמור זה מאוד מאוד מסבך. ובעזרת השם אנחנו נעשה את המאמץ להמשיך לשרת את הציבור במה שאנחנו יכולים. יש פה.